ברוכות הבאות למשכן לילה, מה שלומכן? שנה טובה ומבורכת, 2021. היום הוא היום הראשון, וזו התוכנית הראשונה של שנת 2021. מעבר לברכות הרגילות, שנה טובה, שנה של עושר, בריאות, שוויון, צדק לכל אחד ואחת מאיתנו, ללא הבדל של דת, גזע, מין, מיניות ועוד. יש לי כל כך הרבה דברים ספציפיים שאני רוצה להגיד לשנה הזו. ברשותכם, אני אתחיל עם מה אנחנו צריכים לעשות בישראל. על מנת להפוך למקום טוב יותר. הדבר הראשון הוא, ב-23 במרץ, תחליפו את כל הנבחרים שלא עשו מה שהבטיחו שיעשו, או שנמצאים כאן יותר מדי שנים ולא משפרים את המצב של כולנו. פשוט. מדינת ישראל חייבת להתחיל להשוות את ההשקעות בין היהודים לבין הערבים, וזה לא רק בתחום אחד. חייבים להתחיל לשקם את התשתיות החינוכיות של הציבור הערבי. יותר בתי ספר איכותיים, יותר מורים איכותיים, הרבה יותר תשתיות לאינטרנט, כבישים, תחבורה ציבורית, קידום הביטחון האישי שירד לשפל המדרגה בשנים האחרונות בחברה הערבית. תעסוקה עילית מתאימה ומתקדמת למאה ה-21. ואם אפשר, יש לי עוד בקשה קטנה. תפסיקו להתייחס לערבים כגייס חמישי. בואו ונתחיל לשלב אותם בממשלה כמו כל מפלגה אחרת בישראל. הגיע הזמן לשבור את מעגל הגזענות ולהבין שהאחים והאחיות הערבים שלנו לא ילכו לשום מקום והם חלק אינטגרלי ממדינת ישראל. כן. גם השלטון של מדינת ישראל, אפריל 2021, זהו זמן מצוין להתחיל עם זה. מדינת ישראל חייבת להתחיל ולשנות את סדר העדיפויות הלאומי במיידי. דבר ראשון הוא חינוך לשוויון מגדרי. נתחיל מנבחרי הציבור, נמשיך לכלל המערכות. החינוכית, התעסוקתית וגם ההשכלה הגבוהה. שני, חינוך לאיכות סביבה וצריכה נבונה של אנרגיה. איכות הסביבה תהיה בעוכרנו בעוד כמה שנים. אם לא נתחיל מיידית, תהיה כאן קטסטרופה לאומית. אפשר להתחיל בקטנה, מחקיקה לגבי פינוי מפרץ חיפה מכל התעשיות המזהמות. החלת הביטחון האישי לכלל אזרחיות ואזרחי מדינת ישראל, העברת שוטרים חינוך אנטי גזעני, יצירה מחודשת של מנעת תפקידי המשטרה, עם התובנה החשובה שביטחון אישי מגיע לכל אזרח ואזרחית במדינה, ללא הבדל דת, גזע ומין. הבטחות של ייצוג, עד שנשכיל לחסל את הגזענות הממסדית והעדפה הגזענית לגברים יהודים אשכנזים. קצת ייצוג נשי, קצת ייצוג ליוצאי ארצות ערב והאסלאם, וכמובן ייצוג לערבים. כי לי נמאס להביט לכל מוסד שלטון נבחר ולא לגלות שום דבר חוץ מלבן על לבן. צריכים גם פעולה מהירה של מדינת ישראל לחלוקה צודקת של משאבים ציבוריים. לא עוד גדרות וגניבה של משאבים ציבוריים, לא עוד חלוקה עקומה של קרקעות הציבור, לא עוד פערי ארנונה בין שווים יותר לשווים פחות. צדק לכל, פשוט. אני גם אשמח שיחילו מיסי ירושה, כמו בכל העולם המתוקן, שהעשירים ישלמו מיסים, גם חברות, כמו שצריך, ובכלל, שנהפוך לחברה מתוקנת ואמינה יותר. אני יודע, זה הרבה, אבל תמיד אפשר להתחיל מקטן, ולהמשיך משם לגדול. אבל הכי חשוב, שתהיה לנו שנה אזרחית מלאת בריאות, שגרה לכולם. זוהי דעתי ואני תומך בה. אנו נמצאים בכל המדיות החברתיות, תיכנסו לקבוצה שלנו משכן לילה, יצטרפו לקבוצה ושתפו את השידור החי שלנו. יש לנו שידור חי גם בטוויטר למי שרוצה, באינסטוש, יש לנו תמונות, סרטונים ועוד. תודה ליוסף התנמי על תרגום לשפת הסימנים, ואיך אומר מישל, כולה תנו לי שנה בלי קורונה ודי. שלא תזוזו, משכן לילה, מעברון ומתחילים. הנה אנחנו עוד הפעם.
מזל טוב, שנה טובה, 2021. וואלה, כאיזה שנה הולכת להיות לנו. אנחנו מקווים שהיא תהיה שנה טובה. זו התוכנית הראשונה שלנו בשנה הזאת, וזה יום ראשון, וכל הבלגן פה, ואנחנו מקווים שתהיה תוכנית טובה. אז אני מתחיל עם פרצוף שמח, אבל אני מקווה. תחייכי! שמחה, פתיחת שנה, תחילת שנה, מסיבות, עניינים. גם יש לך סופר, נילי מדרר, פעילה חברתית. לא. נכון, האמת שאני אוהבת את הטייטל הזה, אני מרגישה שהוא... או יושב לך טוב. הוא עולם, כן. אבל אנחנו רוצים לדבר על כל מה שקרה, ובחירות וזה, ולדבר בעיקר על איך הבחירות הולכות להתממשק עם החברה שלנו. אני מצרף עוד שני חברים, חברה וחבר. דינה דיין, תנועת הפריפריות, ערב טוב, מה שלומך? אהלן וסהלן, מה העניינים? בסדר, סחה על הירוק הזוהר. יפה. ולצידך... ירוק חמאס. ולצידך, כן, וואלה, אהבתי. ולצידך דוקטור רמזי חלבי, מרצה ויועץ כלכלי, ראש מועצת דאלית אל כרמל לשעבר, ערב טוב רמזי, מה שלומך? אהלן וסהלן, גם כן, אני אשתמש באותה ברכה. אהלן וסהלן, זה תמיד טוב אצלנו. אני אתחיל איתכם ואז אני אעבור לנילי. בוא אני אשאל את השאלה הכי פשוטה. תראו, התחילה 2021, אנחנו ממש בימים הראשונים שלה, והבחירות אמורות להיות עוד 3 חודשים. 3 חודשים ושבועיים. דינה, מה הנושא המרכזי שהיית רוצה שהבחירות ידברו עליו, ומה הנושא המרכזי שהבחירות ידברו עליהם בפועל? טוב, נו, זה באמת השאלה הכי מטרידה שיכולה להיות הני, כמובן. אנחנו בעיצומה של שנה, אחת הקשות שעברנו בעשורים האחרונים. מי שחי במדינת ישראל ולא באיזה בועה, רואה את המצב. במקרה הטוב, אנשים נחתכה להם ההכנסה ב-30%, במקרה הרע בהרבה יותר, ואף אחד לא מדבר על זה, וזה לא מעניין את התקשורת, וזה לא מעניין את הפוליטיקאים. אבל דינה, האיום האיראני, האיום האיראני, דינה. תראה, אתה יודע מה, אני כבר, באמת הדברים האלה, המערכת בחירות הזאת, כשאתה פותח רדיו וטלוויזיה, זה כל מה שאנחנו שומעים, כן ביבי או לא ביבי. אז אני לא רוצה להיות גסה, אבל האיש הספציפי הזה מעניין לי את הקצה של הציפורן הימנית. ואני חותמת לך ואומרת את זה בצורה מפורשת, שאת רוב הישראלים, הפיגורה הספציפית הזאת לא מעניינת. אבל היא מעניינת התקשורת, ונוח לפוליטיקאים גם מימין וגם משמאל, גם הפוליטיקאים הערבים וגם הפוליטיקאים החרדים, לכולם נוח מאוד שככה נראית מערכת הבחירות שלנו. וזה עצוב, וזה נורא שהגענו למצב הזה. זה פשוט נורא. אני חייב לציין שהאיום האיראני היחידי עליי זה יותר מדי חורשד או גונדי, שאני אוכל לי יותר מדי. חוץ מזה, האיראנים אהובים עליי ביותר. רמזי, תקשיב רגע. אם אני מדבר באופן כללי, ואני מסכים עם דינה, שהכלכלה זה הדבר המרכזי שאנחנו צריכים להסתכל עליו בבחירות האלו, בוא אני ואתה נדבר רגע על הכלכלה בקרב החברה הערבית דווקא. כאילו, אם חשבנו שהחברה הערבית ככה, אתה יודע, יהיה בסדר, נחליק אותה, ושנים החלקנו אותה, בא המשבר הזה והראה לנו עד כמה קיצוניים הפערים בין היהודים לערבים. לאן הולכים עם הבחירות האלו? תראה, אני גם רוצה שהבחירות האלה יתמקדו בכלכלה בשלושה צירים, שלוש נקודות מרכזיות. האחת, המלחמה בעוני. תדע לך שבשנים האחרונות הייתה הצלחה בצמצום שיעור העוני בחברה הערבית, ודבר נוסף, עלייה משמעותית בהשתתפות נשים ערביות במעגל העבודה, הגענו לגבול 40% משתתפות בשוק העבודה, וזה עלייה של כמעט 15% ב10 שנים האחרונות. והדבר השלישי זה הפגיעה הקשה בעסקים הקטנים. שלושת המוקדים האלה הם בעצם מנועי הצמיחה של החברה הערבית. לכן אני מקווה שהבחירות הבאות ידברו על תמיכה במוקדים האלה ושיפור הכלכלה בחברה הערבית ומקורות התעסוקה וסגירת פערים בין החברה היהודית לחברה הערבית במדינת ישראל. ולא על כן ביבי, לא ביבי, כן שלום, לא שלום. לדעתי היום, אפילו בסקר האחרון שבאוניברסיטת תל אביב, 83% מהערבים רוצים לדבר על הנושאים האלה, על היומיומיים ועל ההשתלבות במדינה. טוב, חכו רגע, כי עכשיו נילי. אוקיי, אז תשמעי, אז לכל אחד הצפתי את השאלה, לך אני מציף את השאלה הבאה. 20 שנים רצופות, המוסד לביטוח הלאומי מוציא את דוח העוני של מדינת ישראל. נחשי מה קרה השנה?
מה קרה השנה? השנה אין דוח עוני. אז עכשיו אני אמרתי אחד מהשניים. או אין עניים, יש, אין עניים, שיחקנו את ה-2021 הטובה. באינפלציה של עניים. אוקיי, או מצד שני, יש כל כך הרבה עניים, שגם בביטוח הלאומי הבינו שזה יהיה פיאסקו לפני הבחירות להוציא דוח עוני. אז לאן זה הולך? מה זה, מערכת בחירות של שקרים ורמיות? אז קודם כל שמעתי את מה שחברתי וחברי אמרו, ואני חייבת להתחבר ולהגיד שגם בעיניי הדבר המרכזי שעליו מערכת הבחירות הנוכחית הייתה אמורה, כי אנחנו יודעות ויודעים שהיא לא תהיה, הייתה אמורה להתנהל היא על הסיפור הכלכלי, אבל לא הכלכלי במובן של מאני, כלכלי במובן של ערכנו כאזרחיות ואזרחים במדינה. עכשיו, אני חושבת ששנים, שנים, מבחינה מדינית, בצורה מאוד מאוד מכוונת, מפקירים את כל מי שהוא לא יושב גבוה באליטה המדושנת, המטופחת, אם זה ילדים שאין להם כסף לשיעורים פרטיים, אז הם תמיד יישארו במעגל העוני, ואם זה נשים וגברים שצריכים לעבוד בעבודות נוספות כדי לחלק את המשפחה שלהם. אם יש דבר אחד טוב, אחד טוב, במה שעשתה שנת 2020 הנוראית הזו, זה אולי לתת לנו במתנה את ההבנה של הפתק הזה שאנחנו שמות ושמים בסוף בקלפי, יש השפעה לא רק על האם דמות המנהיג תהיה כן ביבי או לא ביבי, ולא רק אם אנחנו נהיה חזקים על איראן או לא נהיה חזקים על איראן. יש לפתק הזה השפעה דה פקטו על איך החיים שלנו הולכים להיראות. ואני מקווה, אפרופו גם כל המחאות בבלפור וכל השבירה של האמון במערכת הפוליטית בישראל, אני מקווה שגם אם הפוליטיקאים ישימו לנו כותרות של ביטחון, כן ביטחון, מנהיג אחד מצליח וכו וכו, בסוף בסוף אני מקווה שהאזרח והאזרחית שהגיעו לקלפי יחזיקו בראש, שאנחנו לא מדברים רק על ביטחון בחוץ, אנחנו מדברים גם על ביטחון בפנים, וזה האתגר שלנו ביטחון כחברה. ביטחון תזונתי, ביטחון אישי, ביטחון מגדרי, הכל, ביטחון תעסוקתי, ביטחון דיורי. הכל, בדברים הקטנים, הלא המשעממים האלה, שלא מגניב לדבר עליהם בכנסת, מגניב, מגניב. המליאה. בעיניי מגניב, בעיניי המהות, בעיניהם זה דבר שולי. זה לא חשוב. למה שבכלל נדבר על מה שמגיע לאזרחיות ולאזרחים שלנו? למה שנדבר על העוני? למה שנפרסם את זה? תכף אני... הבעיה נילי... כן, דינה? אני אומרת שהבעיה היא שאנחנו נעמוד שם מול הקלפי, אבל לא יהיה פתק אחד שאנחנו נוכל לשים. אז חכי, חכי, אל תרסי לי את השאלה. קודם שאלה לרמזי ואחרי זה אני פונה אלייך. רמזי, תשמע רגע, בוא נדבר רגע, כי אתה אומר כל הדברים... א', לא, שכחתי להגיד, מסכים איתך 100%, אתה צודק. אני מצביע לך. אבל אתה גם לא מתמודד. אז עכשיו בוא נדבר רגע על המשותפת, ואיך תיראה, איך ייראו הרשימות, והאם תהיה רשימה משותפת ערבית-יהודית שאנחנו יכולים לדבר עליה לסבב הזה של הבחירות. תראה, אני יכול להגיד לך, אני עד עכשיו לא הצהרתי שום דבר בפוליטיקה, אז אני יכול להיכנס לזה. תשמע, יש בקרב הציבור הערבי אכזבה גדולה מאוד מה... רשימה משותפת שעסקה יותר בדברים של ברומו של עולם ופחות בבעיות האמיתיות של הציבור הערבי, וגם הסכסוכים הפנימיים והגישה של מנסור עבאס שכן רוצה לעשות דילים עם ראש הממשלה, זה יצר שם חוסר אמון גדול מאוד. אני יכול להגיד לך, לפחות שאני מכיר שלוש יוזמות שפנו אליי אפילו באופן אישי של להקים רשימה יהודית ערבית. איפה הבעיה העיקרית? בצד היהודי יש אנשים שרוצים לעשות שיתוף פעולה יהודי-ערבי, אבל הם מצהירים וגם הסקרים מראים שהכוח שלהם בחברה היהודית הוא מאוד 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 חלש. כלומר, הם לא יכולים להביא את המנדטים. לכן בסופו של דבר אני משער שתקום עוד רשימה ערבית שתתמודד מול ה... מול השעה המשותפת, למרות הכישלון הצורם... רמזי, ואם זה יקרה, רמזי, ואם זה יקרה, זה לא יפגע בקולות לבסיס של המנדטים שקיבלו הרשימה המשותפת? תראה, זה יפגע במידה מסוימת. למה? כי הרשימה החדשה תפנה לפי דעתי לאותם אנשים שהכריזו בסקרים שנעשו שהם לא הולכים להצביע, קודם כל. ו-50% מהם בוודאי יבואו מהחלשות הרשימה המשותפת. אבל חייבים להציג אלטרנטיבה לפי דעתי. ואני מעדיף, גם במשך שנתיים שאנחנו פעלנו כציבור יהודי ערבי בכל מיני פורומים, שתקום סוף סוף מפלגה יהודית ערבית, אחרי שמרץ נכשלה בלהיות המסגרת שמקרבת יהודים וערבים ביחד, היא נהייתה מפלגה אליטיסטית שהיא בנויה רק על תל אביבים. טוב, אמרת נהייתה, בזה אני לא מסכים איתך, היא תמיד הייתה, אבל דוקטור רמזי חלבי, תודה רבה שהצטרפת אלינו, שיהיה לך ערב טוב. בכיף, בכיף, תודה, בהצלחה לכולם, מקווה שנצא מהמשבר הזה. והנה נגיד אינשאללה. דינה, לי יש שאלה אחרת אלייך.
שימי לב, בבחירות מרץ 2020, וגם בבחירות הקודמות, היה כחול לבן. עכשיו, בבחירות מרץ 2021, זה לבן לבן. לבן מכל הכיוונים. מה נהיה? תגידי, מה, מלחמת העולם? אני אגיד לך מה נהיה. נהיה שהשבט הלבן, הוא הבין שאם הוא לא עושה זהות אינטרסים עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, אז הוא לגמרי הולך להימחק, ורמת האי אמון בנבחריו המזרחיים הפכה להיות כל כך מוחלטת, שהיום כשאתה שמאלני, אתה צריך להיות גם אשכנזי, כי אחרת אתה חשוד מראש שאתה לא באמת שמאלני. אז לפחות פה הרבה מהמסכות יצאו, והרבה הוסרו בעצם, ובעיניי דווקא זו הזדמנות חד פעמית, כן? אולי תהיה גם בבחירות הבאות, אבל זו הזדמנות להשתחרר, להשתחרר. הפעם האחרונה מבחינתי שהיה פה שמאל, היה עם הפנתרים השחורים. כל מה שיש אחר כך, בעיניי, כן, זו אליטה מאוד מאוד ברורה, שגם משמרת את האינטרסים שלה, משמרת אותם ודואגת לשמר אותם במוקדי הכוח שעוד נשארו לה. הייתי רוצה לראות אותה מתפרקת לגמרי, והייתי רוצה שסוף סוף אני ואתה נצליח לפנות לאלקטורט האמיתי של השמאל בישראל, שזה העניים והעמלים, שמעולם, מאז הפנתרים השחורים, לא נעשתה אליהם פנייה אמיתית, אותנטית, שהם יכלו גם להתחבר אליה. אז אני חושבת שלפחות... יש לי עוד שאלה קטנה. בתוך כל הלבן לבן, אתמול מכריז ירון זליחה, כי אתמול כבר צעקו עליי, זליחה, זליחה. נעזוב רגע את גדעון סער שמוציא, כמו הילד שקט, את הרבע הבוחרי מהבוידם כל פעם, אבל בוא נדבר רגע על זליחה. זליחה בכלל, יש מה לדבר איתו בשיח הזה קצר ברשותך? תראה, אני ראיתי דברים שהוא כותב, אני חושבת שהוא קצת עושה עיוות של המציאות. אני אגיד לך משהו, אני מוכן לדבר עם כולם, תמיד, אוקיי? ואני גם לא, עוד פעם, אני לא, אתה יודע שמתחילים להגיד לי, סבא שלי מעיראק וסבתא שלי מבוחרה, הרי אנחנו לא מסתכלים ככה על בני אדם, נכון? אני אף פעם לא הסתכלנו. זה לא השאלה בכלל, וזה גם לא השאלה הרלוונטית. השאלה הרלוונטית היא איזה דגל אתה מרים, אל מי אתה פונה, ומי מוכן להתחבר אליך מהציבור עצמו. עכשיו, תשים לב, אני אומרת את זה בקצרה, בכל הבחירות האחרונות, כמות האנשים שמצביעים בפריפריה הולכת ויורדת. כן. אבל כל מי שטורח להיכנס לקלפי, מצביע מחל. והדבר הזה, זו תעודת העניות. אם ירון זליחה יצליח לדבר אל האלקטורט הזה, אני איתו בכל הכוח. אבל שידבר, שייתן את הנושאים ואת האג'נדות שאנחנו חייבים לקדם ולשנות. אותי מעניין הביטחון התזונתי, מעניין אותי חינוך חינם, מעניין אותי הבטחת הכנסה מסודרת, זה מה שמעניין. אני מסכים. דינה דיין, תנועת הפריפריות, תודה רבה לך, שיהיה לך ערב טוב, שבוע טוב. גם לכם. תשמע, אני מסכימה איתה ב-100%. גם אני מסכים איתה ב-100%. אני גם חושבת שנאמרה כאן איזושהי דקות חשובה שאולי צריך לחזור אליה שוב, שבסוף בסוף, גם אם היה גבר אשכנזי פריבילג לבן, שמצליח לדבר בצורה כנה את הדבר הזה שאנחנו בעצם מבקשים להביא כל הזמן, שזה את השיח על הפריפריה, בכבוד. ג'ו ביידן. יפה. שימי לב מה הוא עשה. נכון. גבר לבן, אשכנזי, אחי אשכנזי אמריקאי, מבוגר, בא ופרק לכולם את הצורה. את רוצה לדבר רגע? סגנית נשיאה שחורה ראשונה. שהיא גם מטורפת כפוליטיקאית, ורואי סתם גם על ההפלאה שינה. יש עליה הרבה ביקורת מקליפורניה. שתיים, הנייטיב אמריקן הראשונה, הילידית האמריקאית הראשונה, שרת פנים, לקראת הכרזה על הסכמי ענק על שואת הילידים. הוא עשה את זה. נכון. אני בעדו. נכון. עכשיו, אבל... אין לנו כזה עדיין. לקחו את יפעת שאשא ביטון, זה נראה לי כמו כיסוי, אני לא יכול להגיד את המילה. אני יכול, כיסוי ערווה למפלגה של... אז אני... בוא נזהר במינוחים כן, פה. אוקיי. נזהר לרגע במינוחים. אני גם... אולי אם אנחנו כבר מדברים על יפעת שאשא ביטון, אז אני ארצה להעלות פה איזושהי שאלה מקוממת, שאני חושבת שהיא... ישבנו פה בבחירות בסבב א', ואמרנו, איך יכול להיות שבבחירות לכנסת ה-19 היו 36 חברות כנסת, ובבחירות לכנסת הבאה אחר כך כבר לא היו כל כך הרבה. אמרנו, טוב, אולי נסיבות השעה, גדולת ה... אנחנו מכל מערכת יחסים, אני בא להגיד, בינינו לבין הפוליטיקאים שלנו, יש איזושהי דעיכה גם בסוגיה המגדרית.
בסוף, אם אנחנו נסתכל עכשיו על הפרצופים, אני לא יודעת אם יש איזו תמונה מוכנה כזו, אין אישה אחת שעומדת בראש מפלגה. יש לנו, תשימו את התמונה שכל אלה שהכריזו מטעם עצמם לרשות הממשלה. יפה, אז... רוצה שנזכיר אותם? יאיר לפיד, נפתלי בנט, גנץ, בנימין נתניהו. אין לו נשים. אין אף אישה. אף אישה. אף אישה שעומדת בראש מפלגה, אפילו לא מדברת רק על נשים שמוכנות היו להתמודד לרשות הממשלה, שאני מבינה שזה אולי... חברה שלנו לא מוכנה לזה עדיין, אבל... אני מצטער שביקרתי את זהבה גלאון. אני אוהב אותה ברמה האישית, ביקרתי אותה כפוליטיקאית, כי אני חושב שהיא עשתה את מה שרמזי אמר עליו, שמרץ הפכה להיות אליטיסטית. לבנה יותר בהוויה שלה. אבל אני חושב שחשוב שזהבה הייתה. אישה בתור ראשת מפלגה. וגם תמר, שאני חושבת שגם לי בתור ראשת מרץ, שגדלה בתוך המפלגה הזו, וגדלתי בתוך המפלגה הזו תקופה ארוכה, יש גם מורכבות גם על זהבה וגם על תמר, אבל בסוף אלו שתי נשים אידיאולוגיות חזקות. שביקשו לקדם ערכים, אולי לא תמיד הן דיברו את הערכים האלו באותה הצורה שבה הן היו רוצות. שני דברים שונים, אבל היום אנחנו מסתכלים על המפה הפוליטית, אין נשים חזקות בפוליטיקה הישראלית, וזה סימן שאלה מאוד גדולות של פרשנסים. ב-24 למרץ מצבם שהאנשים במערכת הפוליטית הישראלית יהיה גרוע יותר או כן, טוב יותר? כן, תסתכל על הרשימות. וגם תסתכל מה קורה בסוף לנשים חזקות שנכנסות. נגיד בוא נסתכל על מיקי חימוביץ'. Okay. שהיא נכנסה, כן, יש אפשר הרבה דברים שאפשר להגיד עליה, אבל בסוף אני מרגישה שהיא כן באה וניסתה לתת את המענה האידיאולוגי לקהל שבשמו היא נבחרה, או היא מרגישה שהיא נבחרה, והרבה ריקושטים הופנו אליה ולא בהכרח בשל העשייה הפוליטית שלה, כמו בשל להיות האישה. אני מתנסה שאני אומר, אבל זה טבעי במערכת, כאילו אם יש אישה, אז בואו נתחרה עליה בכל הכוח, זה תמיד קורה לנו. וגם אני רוצה לומר אולי בהתייחס לדבר הזה, וגם לאיך שסיימנו את השיחה עם דינה. שאני חושבת ש... אני מנסה למצוא את המילים, אבל אני מרגישה שאני מתעצבנת מבפנים. מה שקורה בפריפריה הישראלית, זה שאנשים בכלל לא באים להצביע, בעיניי זה תעודת עניות לכל המנגנון הדמוקרטי שלנו. זה לא בואו עכשיו, בואו נעשה מטה-דיאלוג על איך הדמוקרטיה צריכה להתנהל, ועל איך המנגנון הפוליטי צריך להתנהל. כאילו אין בסוף את הבן אדם היחיד הזה, גם אם הם כולם גברים לבנים ופריבילגיים, אין את הבן אדם היחיד הזה שיסתכל בעיניים, ובן אדם שבצד השני של המרכה ירגיש, בוא נע, הוא מדבר אליי. כאילו אני בראש מעייניו. דוקטור נורלי ואני בדקנו, אנחנו על הסף של שחרר את הנתונים האלו, אנחנו עדיין מצליבים כמה דברים. יש לנו תחושה מהמספרים שקרוב ל-50% מיוצאי מדינות ערב והאסלאם לא מצביעים בבחירות הכלליות בישראל. שזה מזעזע. מספר מטורף. זה נתון מזעזע, וזה רק מעיד עד כמה המצב שלנו עגום. נילי, תודה רבה לך, נילי מדרי, פעילה חברתית, אנחנו נמשיך ונתראה, שנה טובה. גם לך. אתם אל תזוזו מעברון, ואנחנו הולכים לדבר קצת על הרבה יותר לעומק של העניין של הכסף והסגר והבלגן. אני רוצה לדבר על הנושא שאולי כולנו ככה נמנעים מלדבר עליו, וזה בעצם הנזקים השקופים, אנחנו קוראים להם, אבל זה לא שקופים, כי זה אנשים, וזה אנשים שאנחנו מכירים, וזה חברים, וזה כל מה שקורה סביבנו בצורה די דחוסה, בעקבות הסגר על הקורונה, הסגר מתקצרה מהקורונה והקורונה עצמה. איתי נמצאים ערן הילדסהיים, עיתונאי עצמאי, ערב טוב ערן, מה שלומך? אהלן, הכל טוב. תודה שהצטרפת אלינו לידך, עובדת סוציאלית תמר שוורץ, מנכלית רוח נשית לשיקום כלכלי תעסוקתי של נפגעות אלימות. ערב טוב תמר, מה שלומך? אני לא שומעת, סליחה. אז אני אצעק יותר בקול רם. ערב טוב תמר, מה שלומך? מצוין וגם לא מצוין. זה בדיוק העניין שאני רוצה לדבר עליו. אז ברשותך, אני אתחיל איתך. בואי רגע נדבר על הסיטואציה הזאת, כי תראי, זה כמו רכבת הרים. אנחנו... מתחילים במשהו, אנחנו כזה עפים למטה, ייי, סגר ראשון, כל הכבוד לנו, שיחקנו אותה, ראש הממשלה יוצא ואומר, בואנה, אנחנו המדינה הכי שווה בעולם, עשינו זאת, אין קורונה, צאו, לכו, תשתוללו, כולם יוצאים, ואז חוזר על עצמו, אבל אני אגיד לך משהו שאני מגלה בסגר השלישי, בתור סוציולוג פוליטי, אני מסתכל החוצה, ואנשים כבר לא מחשבנים לכלום, אבל מצד שני, אני מדבר עם אנשים, והם בפאניקה עמוקה, מה קורה לנו?
קודם כל, אני חייבת להגיד שאתה בדרך כלל משתמש במטאפורות, ואני מאוד אוהבת את הדימויים שלך, כי הם ממחישים נכון את המציאות, והייתי מוסיפה לרכבת הערים שתיארת, גם שאנחנו רוכבים בה וסוגרים כך את העיניים. התחום שאני מכירה בקורונה, וגם לפני הקורונה וגם אחרי הקורונה, הוא אלימות נגד נשים. ובתחום הזה, לצערי, הקורונה רק הראה את מצבנו, משום שיש דיווחים בתקשורת על עלייה פי שלוש בפניות. ואני תמיד אומרת, זה בפניות. זה לא אומר שזה בפועל. לדעתי, בפועל אנחנו מגרדים רק את קצה הקרחון במה שאנחנו יודעים. כי תחשוב על זה, אנשים בתוך הבית, בסטרס, תמיד אחרי חגים, אחרי סוכות ופסח, יש עלייה בדיווחים על אלימות. אז בחג הקורונה במרכאות ובסגרים יש גם עלייה באלימות, השהות המשותפת, אי הוודאות הכלכלית, אי וודאות בריאותית, כל זה יוצר סיר לחץ שמתפרץ בדרך כלל על האישה ועל הילדים בבית, ונשים נמצאות ליד הבן זוג 24/7 בסגר, הן גם פחות יכולות להתלונן, אז תאר לך שאם יש עלייה של פי שלוש בתלונות, מה זה אומר על הכמות האמיתית, היא כנראה פי כמה וכמה. הדבר היחיד שאני רואה חיובי בתקופה האחרונה, בהקשר של אלימות נגד נשים, שיש עלייה במודעות. אני מוצאת הרבה התעסקות עם זה בתקשורת, אני רואה את זה גם באחוז האנשים שפונים אלינו להתנדב ולתרום. אני בהחלט רואה שזה תפס מקום מכובד, לצערי, בשל המקום הקשה כל כך בחברה הישראלית. הלא כל אישה חמישית, סובלת מאיזשהו סוג של אלימות. זה מטורף. זה לא מחלה נדירה, זה כן. מחלה מאוד שכיחה. אני רוצה להוסיף עלינו לשיחה את דוקטור אביב סגב, מנהל המחלקה לפסיכיאטריה דחופה, במרכז לבריאות הנפש שלוותה, אלן אביב, מה שלומך? אלן, אני. מה שלומי? אני יודע. הסתפרת לפחות לקראת הסגר, אבל ברשותך אני רוצה להעביר את השאלה הראשונה לערן, את השאלה הבאה. ערן, תשמע משהו, תראה, קורה פה משהו מטורף בעיניי. מצד אחד יש דיווחים בלתי פוסקים על הטיסות לדובאי, כאילו, וכולם עם פרארי פתאום ולמבורגינים ושמפניות קריסטל ומסיבות על פנטאוסים. הם עושים אותם, הם עושים את הלמבורגינים, זה לא רק לוקחים את הלמבורגינים. אוקיי, הם לא יודעים לנהוג עם הגיר בהגה. והדבר השני שקורה מצד שני, ואני יודע שאתה התעסקת עם זה בעבר ומתעסק עם זה המון, לראשונה מזה 20 שנה הביטוח הלאומי לא מוציא דוח עוני, שזה בעיניי מטורף. אז בוא תאזן לי רגע, מה קורה כלכלית מבחינתנו? כי אני יודע שהסגר השלישי הולך לשבור פה הרבה מאוד אנשים. עכשיו תקשיב, זה לא סוד שנתניהו מכין בסופו של דבר את הכל ליום צילום תמונת הניצחון שלו באולימפיאדת הקורונה העולמית שהוא המציא לנו, כאילו אנחנו באיזה תחרות עולמית. עכשיו בשביל שהוא יוכל להיות במקום הראשון בעולם, הוא צריך לעשות שני דברים. א', לחסן כמה שיותר, ואת זה עושים כמו שצריך, הודות למערכת הבריאות שלנו. ודבר שני, זה להוריד את התחלואה במהירות ולמזער אותה כמעט לאפס. עכשיו פה אין חוכמות. אם אתה רוצה להוריד את התחלואה, מהר מהר זה בא על חשבון העסקים, זה בא על חשבון הקשישים, פה ששמענו עכשיו זה בא על חשבון הנשים עמוקות, זה בא על חשבון החיים התקינים, אבל את נתניהו כנראה זה פחות מעניין, הוא רוצה תמונת ניצחון, ובניגוד לדעת רוב גורמי הרפואה בישראל, הוא החליט על סגר שלישי. עכשיו, כמו שאמרת, את הציבור אולי אפשר לרמות, אבל לא את המציאות, ואנחנו ככל הנראה נמצאים במצב של עוני הולך וגדל, ואנחנו לא יודעים כמה עוני, כי כמו שאמרת, לא יפרסמו השנה את דוח ביטוח הלאומי על העוני, והסיבה של מנכ״ל הביטוח הלאומי מאיר שפיגל, זה שלא עבר מהלמ"ס, לא עברו הנתונים, והדוח לכן יפורסם אחרי הבחירות. עכשיו, אני רוצה להזכיר לך, תחת מי נמצא הלמ"ס, תחת מי הוא כפוף? תחת נתניהו. כן, כן, ראש הממשלה, ברור. נכון, והוא כבר בעבר פיטר דרך משרדות הסטטיסטיקן הראשי בלמ"ס, פרופסור שלמה יצחקי, מודעת אימייל אחרי שזה ביקר את דוחות העוני ואמר רמז שהן מוטות לפי גחמות פוליטיות של משרדים ממשלתיים. עכשיו דיברת על דובאי ודיברת על כל הנושאים האלו, אלה הנראים, בהתחלה דיברת על השקופים, עכשיו אני רוצה לדבר, אין סימבולי יותר מאשר לתאר את השקופים, מאשר זה שאנחנו פותחים את שנת 2021 עם אחד מסדרי החוב הגדולים ביותר שידע המשק הישראלי,
בדרך כלל אנחנו רגילים להסדרי חוב של מיליארדים שעושים מהטייקונים למען עצמם, הפעם בנק ישראל עושה את זה למען הלווים, הלווים שנפגעו מהקורונה, ותשים לב לנתון הזה, אני עד היום, מאז תחילת המשבר, המערכת הבנקאית אישרה לא פחות מ-859,000 בקשות שהוגשו לתחיית תשלומי הלוואות, בסכום כולל של 10.8 מיליארד ש"ח. וואו. ואנחנו רק בתחילתו של סגר נוסף. אז אם המצב כל כך טוב, איך הגענו למצב שכל כך הרבה אנשים לא יכולים להחזיר את ההלוואות שלהם? אני רוצה להזכיר לך שאפילו ב-2008, במשבר הסאב-פריים הגדול, לא היה מצב שבנק ישראל נאלץ להתערב באופן כוללני כל כך, ולהורות לבנקים, היום לבנקים אין שיקול, הם חייבים לדחות את ההלוואות למי שעומד בקריטריונים שהציב בנק ישראל. וזה נוסף לעוד כמה נתונים של עלייה של 40% במספר פשיטות רגל, ושוב פעם אנחנו רחוקים מהסוף. אלה אנשים, אני, שלא תראה בתורים הארוכים, בשדות התעופה, לאבו דאבי, אתה אולי תראה אותם בקניונים העמוסים שכל הזמן מתפארים בזה שזה מראה על מצבנו מצוין, אבל זה בדרך כלל אותם אנשים שמחפשים את הסיילים של החצי מחיר בשביל לקנות בגדים חיוניים. אני מבין. תישאר איתי רגע, אירן, אני רוצה לחזור אליך לעוד משהו לקראת סיכום. אביב, תשמע, אני ואתה מדברים תמיד על הווייס. מה אנחנו עושים כדי להרגיע את הראש? כי אנשים כבר די, אתה יודע. אני תיארתי את זה בתור רכבת הרים, אבל בגלל שאתה פסיכיאטר ועוסק, אני... בוא נקרא לזה רכבת שדים, אוקיי? אנחנו נמצאים ברכבת שדים. אז אמרנו שאני ואתה רצים ועושים פעילות ספורטיבית, אבל יש הרבה אנשים שגם הגיעו לקץ של היכולת הזו. ואנחנו מגלים דיכאונות חוזרים ונשנים בקרב החברה הישראלית. ואנחנו מדברים על צריכת אלכוהול מוגברת, אנחנו מדברים על אלימות מוגברת, אנחנו מדברים על פעילות לא חוקית מוגברת. מה עושים? קודם כל אני שמח, אתה לא צריך אותי בכלל, אתה כבר יודע את הנתונים לבד. האמת שאנחנו הופכים להיות חסרי כלים. אני כאיש מקצוע מרגיש שהכלים שלי הולכים ונעלמים אל מול משהו ש... איך אפשר להתמודד איתו? אנשים נמצאים בתוך תקיעות הולכת וגוברת, אל מול אי-וודאות כלכלית וחברתית הולכת וגוברת. וזה לא, דיברנו על זה בפעם הקודמת, זה לא שאני יכול לתת להם ציפרלקס והכל ייפטר. הוא יקום בבוקר, הוא ירגיש קצת פחות רע, אבל הוא עדיין אין לו כסף. עדיין אין לו איך לשלוח את הילדים לאן שהוא רוצה לשלוח אותם, או לקנות בגדים חדשים. והמון המון סימני שאלה, זה הופך להיות קשה יותר ויותר, והתחושה היא, ככה כמו שאירן אמר, שאנחנו רק בהתחלה, הגלים האלה עוד יקו בנו עוד ועוד הרבה אחרי שכבר התחלואה תרד, וכולנו נהיים חוסנים, אנחנו רק עוד ממשיך לספוג את האדוות של המשבר הזה, וזה ממש הופך להיות קשה יותר ויותר להחזיר אנשים שנפלו, נקרא לזה, מסילת החיים, מרכבת החיים, הופך להיות קשה ויותר להחזיר אותם לשם. כי זה כבר לא רק ספורט, הם קמים בבוקר, מה אני עושה עכשיו? אין לי עבודה, אין לי עסק, איך אני מתמודד עם זה? אז יש פה שכבה הולכת וגדלה, שאנחנו ממש עוברים את הראש ואיך להתמודד איתם. אני מרגיש ככה עם המטופלים שמגיעים לבית חולים, שמגיעים אלינו לקליניקות, אתה מרגיש כזה קצת כמו במין איזה שטנץ, של אנשים שממש איבדו את כל מה שהחזיק אותם קודם. במיוחד אגב, השכבות, אני חושב שדיברנו על זה פעם קודמת, השכבות שאתה ציפית שהן יהיו הכי חזקות, אם תמיד דיברו על מי יחזיק מעמד בשואה, כן, אני משווה את זה רגע לאירוע נורא דרמטי והורס, אלא היו החבר'ה ה-20, 30, כי הם היה להם הכי הרבה כוחות והכי הרבה רזרבות. פה, אלה החבר'ה שאתה מפרק להם את החיים, הרסת להם את הקריירה, הרסת, כן, והקריירה שלהם נהרסת, הלימודים שלהם הופסקו, כל הדברים פתאום, כל החלומות נמסים, והחבר'ה האלה סופגים את זה נורא נורא קשה. שוב, לקשישים יש את הצרות שלהם. זה, אביב, אני רציתי לשאול אותך ברשותך על הנקודה הזאת, כי אתה יודע, בדרך כלל מדברים על המבוגרים מאוד, בדרך כלל מדברים על הנשואים מאוד, אבל אני רוצה לדבר איתך על חוסר אופק. אני, לפני שאני מראיין אותך, כי אני יודע שאתה די, יש לך תשובות לכל דבר, הלכתי ובדקתי את השאלה. זה לא מחמאה, זה לא מחמאה לי. כן, לא, כי אז דיברנו וכיווננו יחד, כיוונת לדעתי, אז אני לא אגיד דעת גדולים. אבל בפעם שעברה דיברנו על הדיכאון ועל היכולות לשחרר אנדורפינים וכו', אבל אני רוצה לדבר איתך על הבחורים והבחורות הצעירים שלנו. אנחנו חברה צעירה, אנחנו אחת החברות הצעירות בעולם המתועס, אז הקבוצה שבין 20-35, שפתאום יושבים בבית של ההורים אחרי שהם גרו כמה שנים מחוץ לבית ולא רואים אופק. איך מטפלים בתופעה הזאת? כי אני לא זוכר, כי אתה יודע, אם הייתה מלחמה, אז הייתי יכול להגיד לך, תהיה בנייה, אז תהיה עבודה לכולם. אבל פה אין כלום, יש פשוט חיסול ממוקד של משק. מה עושים ברמה הפסיכולוגית?
נכון, וגם, אתה גם, אנחנו כבר בעצם בפעם השלישית, אנחנו אומרים לאנשים, בואו תחזיקו עוד קצת. טוב, תכף ייגמר, ייגמר הסגר ונחזור. ותכף יחזרו הלימודים, ויחזרו האימונים, כל אחד והתחום שלו, ואנחנו, אז יש איזו תחושה שהדבר הזה לא נגמר, אז עכשיו, אתה יודע, יש את החיסונים, אבל פתאום משרד הבריאות אומר לנו, רגע, יש את הסיפור הזה של המוטציה הבריטית, אולי בכלל החיסונים לא מחזיקים ממד, זאת גם דואגים שלא נפתח תקוות, שלא יהיה, לא נשמח יותר מדי. אתה צודק, אתה אומר, יש לך תשובה לכל דבר, אז הנה, אני שובר לך את הסטיגמה, אין לנו תשובות, אני ניצב מול האוכלוסייה הזאת, ואני ככה מנסים להודד אותו, אומרים, אתם יודעים, מתישהו זה ייגמר, והלימודים יחזרו, והאוניברסיטה תחזור, והאימונים שלכם יחזרו, והעבודה שלכם תחזור, והקורס שחיכיתם לא כל כך הרבה זמן יחזור. אבל כרגע אתה ממש מרגיש שאתה מנסה למשוך אותם. זה כמו שמלמדים מחורים, כל יום, המטרה היא כל יום. לסגור כל יום בהצלחה. זה להגיד לחבר'ה האלה, כל יום, להחזיק יום אחרי יום, באיזשהו שלב זה ישתחרר, לחיות מהרגע לרגע. זה מתסכל נורא. אתה ממש, אתה מרגיש שאנשים מאבדים תוכן. כן, זו ההרגשה. דוקטור אביב סגב, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תמר, אני רוצה לשאול אותך, לסיכום, אני שומע כל מה שאת אומרת, ואני יודע שהחברה שלנו לא תשתנה מהיום למחר, אבל תני לי איזשהו משהו להידבק בו כדי שאני אוכל להחזיק, כי תכף אני הולך לשאול את ערן שאלה עוד יותר קשה, אבל תני לי משהו להחזיק בו כדי שאני אדע שאנחנו כן מקשיבים לעניין הזה, אנחנו יודעים שהאלימות היא לא הפתרון. אני רוצה, אני לא שמעתי אותך כל כך טוב, אני הבנתי שאתה רוצה משהו אופטימי לאחז בו. לא, האמת היא, זה לא חייב להיות אופטימי, הנה אני צועק שוב, תני לי איזשהו סוג של פתרון. אני לא רוצה אופטימיות, אני רוצה את תובנה, איך אני יכול לגרום לאנשים להבין? פתרון לנושא של האלימות, אוקיי. כן, שאלימות היא לא הפתרון. אלימות בוודאי שהיא לא פתרון אף פעם, גם לא בין מדינות, וגם לא בין אנשים פרטיים. אבל איך אני מסביר את זה לאנשים? כן, תראה, אני בכל זאת רוצה רגע להתחבר למה ששמעתי מקודמי, הפסיכיאטר וככה. אביב. הרגשתי שאווירת מחיים יורדת על האולפן, אז אני רוצה גם, לפני שאני אענה לשאלה שלך על האלימות, אני רוצה להגיד משהו גם אופטימי בתקופה הזאת, שביחד עם אובדן החלומות, אני, ותאמין לי, אני יושבת בצומת של הרבה כאב בחברה הישראלית, כן, של נפגעות האלימות, אבל אני רואה בתקופה האחרונה גם המון גילויי סולידריות שלא ראיתי בעבר. יש לנו עלייה פי כמה בפניות להתנדבות וגם ברצון לתרום. יש באמת, כמו שהתרגלנו לראות בחברה הישראלית בתקופות של מלחמות, בשעת משבר, וזו שעת משבר גדולה מאוד, יש גם התגייסות גם של החברה האזרחית, שהיא התגייסות מאוד מרגשת, וראוי לציין אותה, לזכור אותה ולהתבונן בה. עכשיו לשאלתך לנושא האלימות, תראה, הפתרון לאלימות הוא לא, כמשחק מילים, הוא לא זבנג וגמרנו, ואין פתרון נקודתי אחד. אם אני אגיד את הדבר הכי כוללני שאני יכולה להגיד, שההתייחסות חייבת להיות כוללנית, בין משרדית ואינדרדיסציפלינרית. הייתה ועדה מצוינת, שתכלל אותה משרד הרווחה, שישבה על המדוכה וכללה את כל משרדי הממשלה, והגישה את המלצותיה ותוקצבה גם ב-2016. והתוכנית הזאת יושבת שם, אני הייתי אפילו בישיבה בכנסת שבה מנכ״ל משרד הרווחה דאז, הוא נפטר לצערנו, אבל הוא הציג את תוצרי הוועדה, שהיו מאוד רחבים, החל מאזיקים כן. אלקטרונים, דרך שיקום כלכלי תעסוקתי, שזה מה שאנחנו עושות לנפגעות אלימות, הרחבה של מענים וגם פתרונות יצירתיים חדשים, מכל משרדי הממשלה, ותוקצב ב-250 מיליון. ואם היינו מתחילים ליישם את התוכנית הזאת, אני חושבת שהיינו נמצאים ונמצאות היום במקום טוב הרבה יותר. תמר שוורץ, עובדת סוציאלית, תודה רבה שהצטרפת אלינו. ערן, אני רוצה לחזור איתך רגע ולשאול אותך את שאלת המיליון דולר. אתה יודע, דיברת איתי על הרבה דחיות של תשלומים, ואני רק אזכיר, החוב הגדול ביותר במדינת ישראל הוא לחייבי משכנתאות. דיור הוא שליש מסך כל ההוצאות באופן ממוצע למשפחה בישראל. עכשיו, אני מבין שדחו את המשכנתא, הרבה אנשים אמרו לי, סיפרו לי, דחו לנו את המשכנתא, אבל בסופו של דבר, אתה יודע, יש לנו את הנוסחה מאוד מבהילה של המשכנתא, והשאלה שלי היא, למה מדינת ישראל לא אומרת, אתם יודעים מה, עצור, לא מוכנים יותר. בואו נשנה את הנוסחה של המשכנתא. אין יותר שפיצר. כי הרי בסופו של דבר יש מצב שאולי נראה גל פשיטות רגל ומחירות דירות מטורף במחירי הפסד? אז
זה בדיוק מה שבנק ישראל מנסה למנוע מסיבה פשוטה, א', שזה יגרום לפשיטת רגל גם של המערכת הפיננסית והבנקאית, זה יגרור את כל המדינה למערבולת של משבר כלכלי מאוד מאוד גדול, ואנחנו בעצם נקבל משבר סאב פריים כחול לבן. את זה בדיוק בנק ישראל מנסה למנוע, והוא מנסה למנוע את זה בשתי דרכים. א', כמו שאמרנו, מנסה לדחות את התשלום של החובות, עכשיו הוא נותן אפשרות לפרוס את החובות עצמן. מה שאמרנו שזה הסדר חוב מאוד מאוד גדול, אנחנו מדברים היום על כמעט 50,000 אנשים, משקי בית שיש להם משכנתה, כשאחד מבני הזוג לא עובד, זה המון המון המון, והמטרה שלו בסופו של דבר זה לדחות את זה כמה שיותר, בתקווה שהקורונה תעבור, האנשים הממושכנים יחזרו לעבודה, הכסף יחזור, ואז הם יוכלו להשלים את החובות האלה, אבל רוצה להגיד לך שיש גם כנס בתחייה הזו, זה לא במתנה, זה אשראי נוסף על החובות שהיום הם לא יכולים להחזיר, כלומר, כאלה שלא יכולים להחזיר היום, יצטרכו להחזיר עוד יותר בעתיד, איך הם יעשו את זה, אני חושב שלאף אחד יש פתרון כרגע, מנסים לדחות את זה, האופציה השנייה זה משהו שאתה רמזת עליו, זה שינוי התמהיל של המשכנתאות, שבנק ישראל עכשיו מאפשר להגדיל את ריבית הפריים במשכנתה, וזה בעצם, אם לא נדבר במילים מכובסות, הוא עושה סוג של תספורת למשכנתאות, כדי שאנשים יוכלו לשלם משכנתאות יותר זולות, ויוכלו להתגבר על המשבר הזה, וגם פה יש מחיר, כי במידה שהריבית תעלה, פה זה מה שנקרא, הם יחטפו ריבית דריבית אחר כך. כלומר, מנסים עכשיו לחסות מהר מהר את הבור על חשבון העתיד. אוקיי, אז אני אשאל לך את השאלה של המיליון דולר, כי אני מסכים איתך, אני חושב שאיך שאנחנו לא מסתובבים על זה, אנחנו הולכים לקראת משבר עצום בשוק המשכנתאות, אבל בוא נדבר רגע על שוק העבודה. אתה אמרת, פשיטות רגל מפה עד הודעה חדשה, מלא מובטלים, זה המספרים שגם אני קראתי וגם אני בדקתי, זה לא אני ואתה ממציאים אותם, זה מדינת ישראל אומרת. יש אופק לשוק תעסוקה מתפתח חדש? מישהו עושה משהו? רק עכשיו אנחנו מגלים שעברנו כבר 10 חודשים של משבר, שהתחילו סוף סוף להכניס את כל הנושא הזה של לימודים מוכוונים, הכשרות מקצועיות למובטלים, זה דבר שהיה צריך לעשות שבוע אחרי. עכשיו, למה זה נעשה כל כך מאוחר? כי נתניהו הלך בהתחלה לפי מודל צוק איתן, מה זה אומר? שמתחיל משבר, העסקים צועקים, ואומר, תכף, תירגעו, הנה, הנה, כבר מגיעה עזרה, המשבר עובר, ואז כולם שוכחים מהכל. אלא שפה זה לא מבצע, והוא גילה שזה מלחמת עולם, ולא מבצע צבאי די מאוחר, ואז מה שקורה, במקום להזרים כסף בצורה מתוכננת, כדי לחשב גם את הנזקים העתידיים, התחילו להזרים כסף בבת אחת, עם תוכניות הזויות כמו מענק לכל אזרח, שעכשיו יצא מחקר שהראה שזה לא הניע שום גלגל בכלכלה, זה רק הכניס אותנו לאוברדרפט יותר גדול. אתה יודע למה זה דומה? לקבוצת כדורגל במשחק גביע, שמגלה בדקה 89 שבפיגור 1-0, ואז כולם עולים, גם השוער. אז על החוסר תכנון הזה אנחנו לא נשלם עכשיו, אנחנו לא נרגיש אותו עכשיו, אבל כשהקורונה תעבור, ואז תהיה ציפייה מהממשלות, שהם יורידו, יתחילו להוריד את הגרעון חזרה לרמות הישנות והטובות, אז נרגיש כל שקל שיצא ללא בקרה, נרגיש את זה על ידי העלאת מיסים, נרגיש את זה על ידי צמצום בשירותים הממשלתיים, בקיצור, הדורות הבאים הולכים לאכול אותה, אני מזכיר לך שיש לנו אפילו הלוואה אחת של מיליארד דולר ל-100 שנה, שאנחנו משלמים על איזה 40 מיליון דולר כל שנה ריבית. רק ריבית, כן. כן, זה מטורף, אני מסכים איתך. אירן אידלסיים, תודה רבה שהצטרפת אלינו, אנחנו נחזור לדבר על זה, כי זה לא נגמר הסיפור הזה. לא ייגמר עוד הרבה זמן, אנחנו כמו ששמענו רק בהתחלה את הנזקים הכלכליים, זה נזק לכמה שנים קדימה. כן, תודה רבה לך, שיהיה לך ערב טוב. אתם אל תזוזו, כי אני רוצה לתת לכם מנוחה קצרה, במיוחד ליוסף אבל הידיים, ואנחנו חוזרים ונדבר קצת על דברים כיפיים. מי ידע שיש ים בנצרת? דוקטור נטלי מסיקה יודעת שיש ים בנצרת. תגידי לי, מה שתית לפני שהחלטת לדבר על הים בנצרת? אני
זה לא אני, זה הפקידים בסוכנות ששכנעו את אמא שלי לבוא מניס לנצרת עילית בתחילת שנות ה-70. אמרו לה, נצרת עילית זה בין הים של טבריה לים התיכון. ואני זוכרת את אמא שלי מגיעה פעם ושנה. כן, גיאוגרפית. אבל אמא שלי, כשכל המשפחה, גם הטוניזאית לפניה, הגיעו לעיירה ההררית הזאת, היא ממש חיפשה את הים ככה בקושי מבין ערי הנצרת השוממים את הים, שום דבר עד עכשיו לא מצאנו. אוקיי, אז רגע, אז עכשיו אחרי שהתחלנו מהבדיחה, אמרת ניסה, האוזניים של מישל הזדקרו, קוד דה ז'ור, כן, ווי, והכל. אז בואי ספרי לנו מי את דוקטור נטלי מסיקה. אני התחלתי כארכיאולוגית, היום אני עוסקת בתיעוד של מבנים היסטוריים לשימור. נולדתי בצרפת, בניס. לא שומעים. אני הגעתי, נולדתי בניס. לא, התכוונתי שלא שומעים את המבטא. אוקיי, יש כאלה שומעים שנשאר קצת. ורוב החיים בעצם כל המשפחות שלנו היו רגילות לחיות על חוף הים, הים תיכוני הזה. וזה משהו שמאוד נשאר בשורשים, בתחושות, בגעגועים. והספר שאני עומדת להוציא לאור, אותו חלון לים של נצרת בהדסטאר בעזרת המונים, מספר בדיוק את הסיפור הזה של המשפחות שהתחילו דרך איזשהו חיבור מאוד מאוד מובן, מאוד מאוד טבעי, ולאט לאט עם בוא השנים והאירועים ההיסטוריים הגדולים נסחפו לכל מיני מקומות, התפוררו, התחלקו, נקראו בין יבשות, והיום מה שאני מנסה לעשות זה בעצם לדובב את אותם דמויות עבר וליצור מהם מחדש את הסיפור שלהם, אותו סיפור שבעצם לא מסופר כמעט. אני אגיד לך משהו לגבי, אוקיי, אנחנו גם נגיד שאנחנו קצת מכירים, כי שנינו אקדמיים, שנינו נמצאים באותם מעגלים, ואת עושה עבודה מאוד מעניינת, ואני מאוד אוהב לעקוב אחרי הדברים שלך, אבל יש פה משהו גם בהדסטארט שלך, שהוא מאוד כאילו משלב רבדים ממי שאת. גם ארכיאולוגית, גם היסטוריונית, גם שימור בתים, גם מהגרת חדשה למדינת ישראל, וגם השלב של ההתפתחות, ואני, את יודעת, השאלה שלי, תמיד גם אני לא יליד הארץ, את יודעת, השאלה שלי היא מה מביא אותך למקום שבו את חוזרת אחורה לפעמים גם 3 או 4 דורות, ואופס, פתאום את פה. מה הקשר הזה? למה לא לדבר על היום ועכשיו? אז קודם כל אני גם מדברת על היום ועכשיו, וזה כמו שאני נכנסת לבית היסטורי, ואני מסתכלת על הקירות הסדוקים, על החלונות שהחליפו, על המרפסות שסגרו, וכדי להבין את המצב שלו היום, אני חייבת לחזור אחורה, להבין את המשפחות שגרו, את הילדים שנולדו, את הסביבה, לפנח את זה, לפרוס את זה לפרוסות, לפרוס את זה לתקופות, לפרוס את זה לרבדים. ואני חושבת שלא סתם, אנחנו עושים איתנו היום שתיקות מאוד כבדות, ככה אני מרגישה שהפכנו ממשפחות רבגוניות, פטפטניות, לאיזשהו, אני חושבת שאת ההסתגרות הזאת, אולי גם עכשיו בעיקר בעקבות הקורונה אנחנו מרגישים את זה יותר, אבל הילדים או שהם עסוקים בטלפונים, או שאם כבר נפגשים, אז הדיבור הוא מאוד מאוד נקודתי ופחות תחושתי. אני רוצה לעורר את השיח הזה, הפנימי, הרגשי. נדבר, בוא נדבר מה היה, בוא נדבר מה קרה לנו, כזה. חלון לים של נצרת זה אפוס היסטורי בעצם, נכון? זה אפוס היסטורי מהמובן הזה שהוא מתחיל כמו זום אין כזה, שבעצם האבא של סבא שלי זוכר את הצרפתים הראשונים מגיעים, נוחתים בתוניסיה, יוצאים עם האוניות, ועושים את החלפת המשמרות בעצם. התקופה הקודמת הסתיימה, ומתחילה תקופה חדשה של הקולוניאליזם המערבי, ואז, אני לא יודעת אם אתם רואים פה, יש תמונה של המשפחה. רואים, רואים, רואים בהדסטארט. רואים.
אז רואים אותם עוד עם הלבוש המסורתי, המזרחי, ובמשך השנים זה משתנה, פתאום הם הופכים ללבוש חליפות, והם עוברים לדבר צרפתית, וכל האוריינטציה שלהם משתנה. אנחנו מרגישים את זה בכל צפון אפריקה, כמובן גם במדינות מזרח אחרות, שבחרו צעד, אם זה עם הבריטים ואם זה עם האיטלקים. ואני רוצה לנסות לפענח את הקשר הזה, הסימביוטי הזה, את המערביות, המזרחיות, איפה אנחנו נמצאים, מה יצרנו, יצרנו משהו אחר, בין כלאיים כזה שלא קיים בעצם. ואצלי, למשל, באופן אישי, המשפחה שלנו, אנחנו, רוב המשפחה שלנו הגיעה לצרפת, ורק אבא שלי המשוגע החליט שהוא מגיע לנצרת לים ישראל. של נצרת. בדיוק. הם היו בפריז, או דרום צרפת, ואנחנו ביום של נצרת. ולאורך השנים, יש לי בני דודים בגילי, אני חשה את השוני הזה שנוצר בינינו, תרבותית, בשפה, במנהגים. יש לנו, אנחנו אותה משפחה, אנחנו, יש לנו אותם שורשים, אבל זה כבר לא אותו דבר. הישראליות הטביעה בנו איזשהו חותם. כולם יצעקו עליי, איפה את גרה היום? איפה את גרה היום? כולם כבר צורחים. איפה את גרה היום? האמת שאני גרה במושב, מושב ליד קריית גת, זה לא קשור לים. ממש ליד הים. ממש ליד הים. אבל גרתי הרבה שנים בתל אביב, ופעם האחרונה שנפגשנו זה היה בים של תל אביב. נכון. אז רגע, אז אני רוצה להגיד עוד משהו, כי אני אזמין אותך אחרי שהספר יצא, גם שכנעת אותי, בסדר. אני רוצה שתגידי שתי מילים על אדמה שחורה. כי אדמה שחורה זה הספר הראשון שלך, זה לא ספר ביקורים עכשיו שאת מוציאה. תגידי משפט על אדמה שחורה, בבקשה. אדמה שחורה זה סיפור שמספר את סיפורה של נפילת העיר יודפת בימי בית שני, מנקודת מבט של ילדה שגרה שם. כל הזמן רציתי לדעת איפה הסיפור של האנשים הפשוטים. אנחנו מכירים את הסיפור של יוסף בן מתתיהו עם כל האפוס והחיילים וההיסטוריה, אבל איפה האנשים הקטנים, איפה הנקודת מבט האנושית הלא מדוברת. ואת זה ניסיתי לעשות בספר שלי, וזכיתי גם לחפור שם ביודפת, ואחר כך הגעתי לפומפיי, וגם שם חפרתי, ועשיתי את הלינק הזה בין פומפיי לפחות או יותר אותם שנים, את התרבות הרומית המפוארת מול התרבות היהודית, היהודאית, הגלילית, וזה מתכון לצרות, אבל עכשיו תורי, כדאי לכם להיכנס להדסטארט של דוקטור נטלי מסיקה, כדאי לכם חלון לים של נצרת, כדאי לכם לקנות את הספר, כדאי לכם לתרום, וכדאי לכם גם את אדמה שחורה, כי זה אחלה ספר. נטלי, איזה כיף היה לראות אותך. שתהיה לנו 2021 מהממת. שבוע טוב. תודה גם לכם, תודה. תודה לך. אתם אל תזוזו, כי יש לי עוד ספר שכבר יצא, ואני רוצה לדבר עליו. ואם דיברתי על חלון לים של נצרת, שלא באמת קיים, כי זה סיפור מדליק, אבל אמרו לה, תקשיבי, זה בין הים של טבריה לבין הים התיכון. עכשיו, אורגינל, שם נמצאת נצרת, רק מאות קילומטרים מכל צהל. לא מאות, אבל רחוק. עכשיו אני רוצה לדבר על הבית שבבית, שיח דומסטי והמצאת האשכנזיות המודרנית, 1920 עד 1970, כולכם בטח כבר קופצים על מה הוא מדבר, אבל על זה תדבר דוקטור מיכל חכם. ערב טוב לך, מיכל, מה שלומך? ערב טוב, הני. שמחה להיות פה. תודה, אני גם שמח. קודם כל, לברכות, Many More Returns. זה הספר, תודה, אני מחזיק תודה. אותו ביד. אוקיי, אז תשמעי, הבית שבבית. קודם, ספרי לנו מי את, בואי נתחיל ממך. קודם כל, אני חוקרת תרבות חזותית וחומרית. אני מרצה באוניברסיטה הפתוחה ובשנקר. וכבר שנים ארוכות עוסקת במחקר הזה שעכשיו התפרסם. והוא התפרסם בהוצאה, אני צריך להגיד את זה כי כדאי, זו הוצאת גמה, שזה אחלה הוצאה, נכון. וגם הספר מאוד מעניין. אז עכשיו בואי, תראי, את חוקרת תרבות, את חוקרת ויז'ואל, ופתאום את באה ואני מדברת על בית, ואני גם הייתי קצת בהלם כשאני קורא ונהנה מהספר, מהחיבורים שאת עושה. אז בואי ספרי לנו, מה זה בעצם, מה זה שיח דומסטי והמצאת האשכנזיות המודרנית? מה הטענה המרכזית בספר? הטענה המרכזית בספר זה שלאורך הרבה מאוד שנים אפשר היה לראות שיח משגשג מאוד
שעסק בהבנייה של הבית הציוני. החידוש של הספר הזה, זה א', עצם העמדת הקטגוריה הזו, שנקראת שיח דומסטי, שמתגלם בהרבה מאוד טקסטים, כמו שאמרת, עשיתי חיבורים מאוד נרחבים, בין ספרות להדרכת בית, לספרות יפה וספרות ילדים, ואומנות וקולנוע וכרזות, ואני רואה את כל אלה כחלק מהמנגנון של השיח הזה, שהבנה את הבית הציוני המודרני, אבל מעבר לכך, אני גם טוענת שהשיח הזה היה השיח ששימש כמנגנון להבנייה של הזהות האשכנזית המודרני. אתה ודאי שואל מה זה אשכנזיות מודרנית. כן, ברור. הכוונה היא לאיזושהי קטגוריה של זהות שהומצאה פה, בארץ ישראל. זה ענקי, מיכל, זה ענקי מה שאת אומרת, כי אנחנו היום הרי דנים סביב העניין הזה, ואני הרבה מדבר על זה, ואנשים לא מאמינים לי. ואת נותנת לי תימוכים, אני קורא את זה, ואני גם, אני חייב להגיד שאת משתמשת בזה בצורה מדהימה, כשאת מדברת על ניקיון במרחב, תודה לך, ניקיון במרחב, ההפרדה מול יפו, עצם החשיבה של איך נראות הצטבות הספרים. אני רוצה שתסבירי רגע לאנשים, מה זאת אומרת המצאה של זהות מודרנית? במשפט וחצי, בבקשה. קצת קשה, משפט וחצי. שניים וחצי. נסה. בוא נאמר ככה, כבר מזמן מדברים על זה, את המזרחיות הומצאה. נכון. פה, נכון? לגמרי. שהעיראקים לא ידעו שהם מזרחים, המרוקאים לא ידעו שהם מזרחים, ידעו שהם יהודי מרוקו ויהודי עיראק ויהודי מצרים ויהודי טורקיה. הם לא ידעו שהם מזרחים, עד שהם הגיעו לפה. הטענה שלי היא שגם אנשים שהגיעו מאירופה המזרחית והמערבית, לא ידעו שהם אשכנזים עד שהם הגיעו לפה. ופה הם ידעו שהם יהודי גרמניה, שהם יהודי פולין, יהודי הונגריה, אשכנזים, הם לא קראו לעצמם אשכנזים, ואז פה הם מגיעים לפה וממציאים לעצמם איזושהי זהות, כאנטיתזה או כתגובה לדימוי העצמי המאוד ירוד ובהחלט לא לבן שהיה להם בארצות מוצאם. והאשכנזיות הזו היא לא מחוברת בכלל למה שאנחנו קוראים לו אשכנזים. זה לא מחובר לתרבות המזרח יהודית המזרח אירופית. זה איזושהי תרבות חדשה שממציאה את עצמה, או זהות, קטגוריית זהות חדשה, שממציאה את עצמה על בסיס של רעיונות מערב אירופיים, היגייניסטיים, לאומיים, כדי, הם בעצם רוצים להמציא את עצמם כלבנים. אירופה הקיעה אותם, או אירופה לא התייחסה אליהם כלבנים. אירופה התייחסה ליהודיה בתור אסיאטים, הורים, שחורים חומים, לא כלבנים, והם באים הנה להמציא את עצמם כלבנים, והשיח הדומסטי זה אחד מהכלים החזקים, לא היחיד, אני אומר, אבל אחד מהכלים החזקים בהבנייה הזאת, של הזהות הזאת. יש לי שאלה, כדי להשתלב במרחב, אנחנו צריכים להיפטר מהזהויות האלו, ולאמץ לנו איזושהי זהות חדשה? אתה מדבר על מתי? על התקופה ההיא? על עכשיו, לא, אני מדבר על עכשיו, עכשיו, עכשיו. אחרי שאנחנו יודעים שיש המצאה של מזרחיות, המצאה של אשכנזיות. כן, אני חושבת שזה קודם כל להודות בממדים המדומיינים של הזהות הזאת, להודות בלובן המומצא של הזהות הזאת. היהודים הם כנראה לא לבנים, זה לא משנה אם הם הגיעו מאירופה, ויש להם שיער בהיר ועיניים בהירות, אבל הם לא לבנים, אנחנו עם שמי. יכול להיות שהיכולת שלנו להשתלב באזור הזה שאנחנו רוצים לחיות בו, כרוך גם בפירוק, איזשהו פירוק ביקורתי של הזהות הזו שאימצנו לעצמנו. דוקטור מיכל חכם,
הבית שבבית, שיח דומסטי והמצאת אשכנזיות המודרנית 1920 עד 1970, תודה רבה לך, תודה רבה על ספר נפלא. תודה לך, הני. באמת ספר ביי, נפלא, ביי. אני ממליץ לכולם לרכוש אותו. אני רוצה להודות ליוסף התנאי מעין התרגום לשפת הסימנים, מישל שקבץ על חוף דז'ור, או דז'ור, ולכן שהייתם איתי עוד לילה בשידור שלנו במשכן משכן לילה, אנחנו פה נהיה ביום שלישי בשעה 8:00, כדי להריח לכם את תחילתה של 2020, שתהיה מעניינת ופורה. לילה טוב.